My late father, Izzy Shapiro, had a dream that Israel would be a society in which all children with different abilities will have an opportunity to grow and to be together in their community. There comes a time when we heed a certain call, when the world must come together as one. We all are part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. We are the world, we are the children, we are the ones who make it brighter than day. So let's start. לפני שהוקם הפארק, מצאתי את עצמי הרבה פעמים עושה הפרדה. מתן היה נשאר עם המטפלת שלו, הולך לגינה ליד הבית, או נשאר בבית, רואה וידאו, משחק. אנחנו היינו יוצאים מהבית, כי גם את הילדים האחרים צריך להוציא. חשוב מאוד שהמשפחה משחקת ביחד, ובפארק רגיל אין הרבה הזדמנויות שהמשפחה ביחד משחקת ילדים, טיפוסים עם ילדים עם צרכים מיוחדים. המשפחות הגיעו אלינו ואמרו לנו שאין להם איפה לבלות כתא משפחתי. מאז שהוקם פארק חברים, תרבות הפנאי שלנו המשפחתית השתנתה לחלוטין. אנחנו מוצאים את עצמנו מבלים פה בשבתות, בחופשות. כל המשפחה מהבוקר יוצאים מהבית לפארק. ההישג הכי חשוב של הפארק הזה מבחינתי זה הנגישות, שאני יכולה להגיע עם תומי לכל מקום ולכל מתקן ועם הכיסא גלגלים ולא לגרור אותו בידיים. השילוב והביחד הוא נפלא והוא מקסים, ומתן מאוד נהנה מזה. הילדים שלנו גם משולבים בגנים רגילים, אז הם נהנים מהנוכחות הזאת של ילדים רגילים סביבם. אני חליתי בגיל שנתיים במחלת הפוליו, שיתוק ילדים. כיום שאני בת 54, יש גן ברעננה שנבנה על ידי בית איזי שפירא ועיריית רעננה, שזה גן מדהים ועם מתקנים מקסימים שילדים נחים וגם הורים נחים וגם סבא וסבתא נחים יוכלו להשתמש, ואני אשתמש בקרוסלה, משתמשת בה, גאה בה מאוד, מתרגשת מאוד, עושה לי קצת סחרחורת מאוד, וזה נפלא.